Kitty, my old friend. I've come to fuck you up again. again. ערן, איזה שיר זה? תראו, לחיות עם ערן, זה תפוחי אדמה שעושה מהם חשמל. הוא שר שירים על הלו קיטי, הוא רוצה to fuck it up again. אתה לא תהרוג את הלו קיטי, אוקיי? I'm just gonna fuck her up. I'm not gonna kill her. Hello, Kitty, my old friend. הוא לובש בכלל את הלו קיטי על הראש, כזה. אתה כזה בייפולר. Hello, Kitty, my old friend. זהו, טובה. תתייג יפה, כן. I've come to Oh no! again. בטח קנה לי את זה. אוף! זה קיטי שערן קנה לי. תגיד לו שיתנהג יפה, אני לא יכולה כבר יותר. זה קיטי שגלי קנתה לי. אין לי אובססיה עם הלו קיטי בכלל ואין לי שום בעיה עם זה. אני צריכה להחליף את המגורים שלי. אני טיפה כלואה בכלוב.